שלום לתלמידי איזיווי. כאן, לפי הנתונים האלה, לפי הנתון הראשון, או ש-X שווה לנו 1, או ש-X שווה לנו מינוס 1. אם X שווה 1, אז אנחנו מקבלים 1 פלוס Y שווה לי 1. אז במקרה הזה, Y שווה לנו ל-0. אם Y שווה ל-0, אז אנחנו מקבלים ש-X הוא, סליחה, ש-Y הוא זוגי, כי 0 הוא זוגי. עוד אופציה היא ש-Y יהיה שווה לנו למינוס 2. כי אם אנחנו מקבלים מינוס 2, אז מכאן אנחנו מקבלים 1 מינוס 2, כן שווה לנו 1. וכאן מה שאנחנו קיבלנו זה 1 פלוס 0 שווה לי 1, גם פסוק אמת. בואו נראה עכשיו כאן, אם x שווה מינוס 1, אז אנחנו גם ראינו שזה אפשרי, סליחה. אז אם אנחנו מקבלים x שווה מינוס 1, אז עכשיו יש לנו מינוס 1 פלוס y שווה לנו 1. במקרה הזה y הוא 2. ואז קיבלנו מינוס 1 פלוס 2 בערך מוחלט שווה לנו 1. אנחנו גם רואים ש-Y יכול להיות שווה 0, אבל על זה כבר מצאנו כאן. אז לכן גם קיבלנו ש-Y יכול להיות חיובי, אבל מה שלא קיבלנו הוא ש-Y הוא איזוגי. כי לא משנה מה הצבנו, הצבנו את שתי האפשרויות השונות של ה-X, נשארנו רק עם Y איזוגי, ולכן הוא התשובה.